אוקיי, יש פה קיר. אני יכולה לטפס מעליו, אני יכולה ללכת מסביב, אני יכולה מתחת, אני יכולה לעשות פה חור באמצע ואז לעבור. אוקיי, יש לי יותר אפשרויות ברגע שאני הסכמתי שיש שם קיר. אז שנטידבה, זוכרים את שנטידבה? אז שנטידבה אומר, למה להיות אומלל בגלל משהו אם אפשר לתקן אותו? ומה הטעם להיות אומלל בגלל משהו אם אי אפשר לתקן אותו? וכשאני נתקעת בקיר, אז זה הרבה יותר יעיל, זה לא רק סיסמאות, זה הרבה יותר יעיל להגיד, אוקיי, יש פה קיר, אני יכולה לעבור אותו? אם אני יכולה לעבור אותו, באמת שאין טעם לחוס ולהיות אומללה. אני לא יכולה לעבור אותו? אז באמת, באמת אין טעם לחוס ולהיות אומללה. הקיר עדיין שם, אוקיי? אז לעתים קרובות כשאנחנו מרגישים חסרי אונים, התגובה שלנו היא כעס, תסכול. הדוגמאות שיש פה זה ילדים שלא מצליחים להביע את עצמנו. אז אנחנו נשכבים על הרצפה נכון? נכון, יש כאלה. כשאנחנו חולים ואנחנו תלויים באחרים, לפעמים אנחנו מרגישים מאוד חסרי אונים ומאוד מתסכל אותנו שמישהו אחר צריך לטפל בנו. אז אנחנו מאוד כועסים, אנחנו מוציאים את זה ככעס. כשאנחנו במגננה, כשהבוס לא מרוצה מאיתנו, כשהבוס בא ומותח עלינו ביקורת, לפעמים אנחנו נכנסים לאיזושהי מגננה של מה פתאום, אבל ההוא ואתמול ובכלל, בגלל שאני מרגישה איזשהו חוסר אונים מול הכעס או הלחץ של הבוס. וכשאני מרגישה חוסר אונים במקרים כאלה, בדרך כלל יש לי גם את ההרגשה שהצד השני מחזיק בכל הכוח, ואני זו שחסרת אונים ובלי שום כוח. זאת התחושה שלי. ואני נשכבת על הרצפה בסופר תקנו לי, זה כאילו להורה יש את הכוח עכשיו לנטרל את המצב הזה, או כשאני במגננה עם הבוס, אז הוא זה שעם הכוח. או כשמי שמטפל בי, אז אני תחת החסות שלו, ולא יש בעצם את הכוח, ואני חסרת אונים, שוכבת פה במיטה וצריכה לחכות שהוא יעזור לי בדברים, כי אני לא יכולה לבד. התחושה היא שאני חסרת כוח, ולהם יש כוח. אבל אם אנחנו מסתכלים על זה יותר מציאותי, אז בעצם גם הצד השני הוא באותו סיטואציה, ולאו דווקא, הוא יכול לחשוב שלנו יש את כל הכוח. כי אם הילד שלי עכשיו על הרצפה צורח כמו משוגע בסופר, אני לא מרגישה שלי יש את כל הכוח. אני לא כל כך יודעת מה לעשות עם זה. אני די חסרת אונים בעצמי. ומישהי סיפרה, אני כבר לא זוכרת איפה זה היה, מישהי סיפרה שהיא ראתה אבא נשכב ליד הילד שלו ועושה, גם כן, זוכרת את זה, לא? אבל גם כן, כי הוא פשוט אומר, טוב, מה אני אעשה? אני לא יכול להוציא אותו, אז אני אצטרף אליו, כאילו אנחנו ביחד פה חסרי אונים על הרצפה עושים או כשאני צריכה לטפל במישהו שהוא חסר אונים ואני זאת שצריכה לדאוג לו ולהגיש לו ולהביא לו, אני לא מרגישה שלי יש את כל הכוח, אני מרגישה קצת משועבדת למצב הזה שאני צריכה לדאוג לבן אדם הזה שלא יכול לעשות שום דבר בעצמו. זה לא כיף, לא לבן אדם הזה שהוא חסר אונים, וגם לא לי שאני צריכה לשרת אותו. וגם הבוס, אם הוא בא אליי ומותח עליי ביקורת ויורד עליי בגלל איזשהו פרויקט, כנראה שגם מלחיצים אותו, יש מישהו שיורד עליו ואומר, תשמע, איפה כבר הדברים האלה, למה לא הבאת לי מה קורה איתך? אז הוא בא אליי ואומר, היי, איפה הדברים האלה, מה כבר הבטיחו את הדברים האלה, אני מחכה לך. אוקיי? אנחנו תלויים אחד בשני ואנחנו משפיעים אחד לשני וכולנו נמצאים במצב שהוא לא נוח. כשאני מרגישה חסרת אונים זה לא באמת מציאותי. אוקיי? קודם כל כן יש לי את הכוח ולשני לאו דווקא יש את כל הכוח. אוקיי? זה לא שאין לי כוח בכלל ולא יש את הכל. אז מה שצ'ודרון אומרת זה שכשאני מודעת לזה, אז כבר הכעס במצב הזה הוא יכול להיחלש, כי אני כבר לא רואה את עצמי כקורבן, אוקיי? כשאני לא רואה את עצמי כחסרת אונים, אני גם לא אראה את עצמי כקורבן. אם אני משתתפת במצב,
והמצב הוא לא נוח לכולם, אז אני יכולה לראות איך אני יכולה להשפיע על המצב הזה. אוקיי? אני במצב הזה, מה אני כן יכולה לעשות. אוקיי? והיא אומרת, שודרון, שהציפייה להיות מאושרת ושאנשים יתייחסו אליי בצורה הוגנת, היא מגיעה מאיזושהי תחושה שאמורה להיות לי שליטה בחיים שלי. שאמורה להיות לי שליטה במה שקורה לי. ולמעשה השליטה שלנו מאוד, מאוד מוגבלת. אם אנחנו אפילו ננסה להסתכל על מה שקורה בגוף שלנו, כמה מהמערכות בגוף שלנו הן בשליטה שלנו. אני יכולה לשלוט במערכת העיכול שלי, אני יכולה לשלוט במערכת הנשימה שלי, אולי אני יכולה במערכת העצבים לשלוט, אני יכולה לבחור מתי להיות חולה, אני יכולה לבחור מתי משהו יכאב לי, לא באמת, אין לי שליטה כל כך בגוף. הגוף הוא לאו דווקא בשליטתי. ואם אני מסתכלת על התודעה, אנחנו מנסים להתבונן בנשימה, להתמקד בנשימה במשך 10 דקות ברצף, כמה שליטה בעצם יש לי בתודעה. עוד מוגבלת. אם הייתה לי שליטה בתודעה, הייתי יכולה להישאר ממוקדת בנשימה כמה זמן שאני רוצה. 10 דקות זה מאתגר. 5 דקות זה מאתגר, תכלס. טוב, נהיה כלים. 2 דקות זה מאתגר. נכון? להיות ממוקדת בנשימה ברצף. אז אם אין לי שליטה בגוף שלי, ואין לי שליטה בתודעה שלי, איך אני חושבת שתהיה לי שליטה במה שקורה סביבי, ובאנשים אחרים, ובמצבים, אין לי שליטה. שליטה שלי מאוד מאוד מוגבלת. כן יש לי השפעה, כן מה שאני עושה יש לו השפעה. כל הפעולות שאני עושה משפיעות, ודיברנו על זה, גם הפעולות הקטנות וגם הפעולות הגדולות. אבל שליטה, אני לא יכולה לשלוט אף פעם בתוצאה. אני לא יודעת מה הולך להיות כל רגע. אז כשאני מקבלת את זה שהשליטה שלי מוגבלת, אני הרבה פחות מתוסכלת כשהדברים לא מסתדרים כמו שהייתי רוצה שהם יסתדרו. כי אני מבינה שזה מה יש, שזה הקיר, זאת המציאות. נדבר קצת על הפרת אמון. אני רצה קצת כי יש לי זמן וזה... כן? אפשר לדבר קצת על הפרת אמון? אפשר לרוץ הלאה? אוקיי. אז בגידה באמון זו חוויה שהיא מאוד כואבת, והיא קורית בהרבה מאוד מערכות יחסים. כשבן או בת הזוג בוגדים או עוזבים אותנו, כשהילדים לא מעריכים את העזרה שלנו, מפנים לנו גב, זה מרגיש כמו הפרת אמון, בגידה. עובד שלנו שהשקענו בו הרבה זמן ומאמץ והכשרה ותשומת לב, ותשומת לב, ואז הוא עוזב אותנו כשאנחנו צריכים אותו הכי הרבה, זה מרגיש כמו בגידה. או בוס שלא מעריך את הנאמנות שלנו ואת המסירות שלנו, וברגע שיש קיצוצים, מפטר אותנו, זה מרגיש כמו בגידה. חברה קרובה, עברנו הרבה ביחד במשך השנים, ופתאום אני מגלה שהיא מרחלת עליי מאחורי הגב, זה מרגיש כמו בגידה. אוקיי, אז יש הרבה, בכל מיני סוגי מערכות יחסים, אפשר להרגיש את התחושה הזו של הבגידה באמון. ולמרות שכנראה שכולנו חווינו את זה מתישהו, זה יחסית למשל לביקורת, זה מאוד נדיר. יש מקרים מאוד ספורים במהלך החיים שלנו שאנחנו חווים בגידה באמון, הפרת אמון. שוב, יחסית לביקורת שזה קורה כמה פעמים בשעה, אוקיי? וכשזה קורה לנו, התחושה היא שזה הדבר הכי נורא שקרה לי אי פעם, ושאף אחד לא יכול להבין את הכאב שלי. שזה משהו כל כך בלתי נסבל, שרק אני חוויתי, שאף אחד אחר אף פעם לא חווה את הדבר הזה. ובכל זאת, אם אנחנו נסתכל על זה, כולנו חווינו את זה לפחות פעם אחת בחיים. וכשאנחנו חושבים כמה אנחנו עשינו את זה למישהו אחר, כמה עשינו את זה למישהו אחר?
יהיה לנו מאוד קשה לחשוב על דוגמאות. את אומרת, כן, את גיבורה. חזרת על משהו, אוקיי. אני חושבת שזה יקח לנו הרבה יותר מאמץ לחשוב על מתי אנחנו עשינו את זה למישהו אחר, מאשר מתי מישהו אחר עשה את זה לנו. אנחנו זוכרים את זה הרבה יותר טוב כשאנחנו עשו את זה לנו, מאשר כשאנחנו עשינו את זה למישהו אחר. וגם כשעשינו את זה למישהו אחר, אנחנו יכולים לחשוב על זה ולהרגיש, אוקיי, כן, נכון, באמת עשיתי את זה, אבל, ולהסביר את הנסיבות, ולהצדיק את הנסיבות. התנהגתי בצורה הזו כי הייתי במצב נפשי גרוע, כי חשבתי ש... כי קודם זה קרה, כי בכלל... ויש לי את כל הסיבות, אני לגמרי יודעת למה עשיתי את מה שעשיתי, ולא התכוונתי לפגוע בהם בצורה הנוראית הזו. זה באמת, זאת לא הייתה הכוונה שלי, רק רציתי X, Y, Z, והם נפגעו והרגישו שפגעתי באמון שלהם. אז המטרה שלבדוק מתי אנחנו עשינו את זה למישהו אחר, זה שוב, זה לא בשביל לכעוס על עצמנו ולהלקות את עצמנו, אלא בשביל לקבל איזושהי פרספקטיבה, איזושהי פרופורציה, שיכול להיות, לא אומרת, אבל יכול להיות, שגם האדם שבגד באמון שלנו, זה היה בגלל הנסיבות, בגלל התנאים, בגלל שהוא לא התכוון לפגוע בנו, וכן הלאה, בדיוק כמוני, כמו שאמרנו, כמו שרזיר ג'וש אמר, בדיוק כמוני, אוקיי? אז מה אנחנו עושים כדי להתמודד עם הפרת אמון? אנחנו, יש כמה דברים שיכולים לעזור לנו. הדבר הראשון זה להתייחס למי שבגד בנו כמורה מעולה. את אומרת, כן, אוקיי. אני אספר לכם שאני התחלתי לעבוד עם כעס באופן מאוד ממוקד, למרות שהייתי צריכה את זה קודם, לא ידעתי עד כמה אני צריכה את זה, עד שעברתי פרידה שמבחינתי הייתה... כן, ביקשנו לזכור את הטלפונים וזה וזה. בפתידה באמון. אני אמרתי פרידה שמבחינתי הרגישה מאוד מאוד אכזרית והשפיעה עליי בצורה שלא חשבתי שמשהו יכול להשפיע עליי. זה באמת, הפסקתי ללכת למקומות מסוימים כי פחדתי שניפגש, כי ראיתי כמה אני... זה השפיע על האוכל, זה השפיע על השינה, זה היה בלתי נסבל, הכאב, הכעס, העלבון, היה בלתי נסבל. וידעתי שצ'ודרון כתבה את הספר, וידעתי שיש לה הרבה הרצאות על כעס ששמעתי אותם בעבר, וידעתי שיום אחד אני גם מתעמק, והחלטתי שהנה, זאת ההזדמנות שלי עכשיו לעשות עבודה עם כעס, ולקחתי את הספר שישב על המדף ואלה אבק, היה לי כבר את הספר ולקחתי אותו, ופתחתי את הפרק על התמודדות עם הפרת אמון, וזה המשפט הראשון שכתוב שם, להתייחס לזה שבגד בנו כמורה מעולה, וסגרתי את הספר, ושמתי את הספר במדף, ואמרתי, נה, נראה לך? אין מצב, אין מצב, כאילו זה לא שפוי, מה פתאום, מה זה מורה מצוין? כאילו, זה לא הגיוני בכלל. ואז אמרו כמה ימים, ואמרתי, טוב, אולי אני אקרא את ההמשך של המשפט. אז הורדתי את הספר, הוא כבר לא היה מודבק, וקראתי את ההמשך. ואז ניסיתי לעבוד עם זה. וזה עבד. לא מיד, לא לגמרי, אבל זה בהחלט נתן איזושהי הקלה, גם במיידי, וגם כשהמשכתי לעבוד עם זה, יכולתי לראות כמה זה עוזר לי. כי מה שאני למדתי במקרה הזה, לא הייתי יכולה ללמוד מאף אחד בשום צורה אחרת. זאת המסקנה. בגלל זה, זה היה באמת, זה שמפר את האמון שלנו הוא מורה מעולה. כי החברים שלנו לא ילמדו אותנו את השיעורים האלה. ואנשים שנחמדים אלינו ועושים את כל מה שמתאים לנו, אנחנו לא נלמד מהם את הדברים האלה. אנחנו צריכים מישהו שייתן לנו את הסתירה בשביל לראות דברים שלא ראינו קודם. אז עוד פעם, לא נלך לחפש סתירות, כן? זה לא מה שאני אומרת. אבל אם כבר קיבלנו את הסתירה,
אז שווה רגע להתעכב ולהגיד, אוקיי, מה עוד קיבלתי יחד עם הסתירה הזו? מה עוד למדתי שלא הייתי יכולה ללמוד בשום צורה אחרת? וכשאני אמיתית עם עצמי ואני מסתכלת על זה, אני מוצאת שם אוצרות. אני מוצאת שם דברים שיכולים עכשיו לעזור לי לכל החיים ואולי גם לחיים באים. וככל שעובר הזמן והכאב נחלש, אני יותר בהכרה תודה על מה שהיה שם, באמת. כן. אוקיי. הסעיף השני של מה אפשר לעשות עם הפרת אמון, זה כדי לפתור את הכעס והפגיעה, צריך להודות בכל כאב שעולה. וכשאנחנו עושים את זה, אז לעתים קרובות מה שעולה זה הרבה ציפיות שהן לא מציאותיות. יש לנו ציפיות כל כך הרבה ציפיות במערכות יחסים, בכל הסוגים של המערכות יחסים שאמרתי. שאני מצפה שאם אני עובדת מסורה ושאני עושה ושאני משקיעה ושאני מתאמצת, אז כשיהיו קיצוצים לא יפטרו אותי. אז מצד אחד אני אומרת, כן, זה נורא מציאותי. מצד שני, אם הם צריכים לפטר עכשיו 50 אנשים ואנחנו מפעל של 70 אנשים, איך לא יפטרו אותי? איך? כאילו גם אם הבוס נורא נורא לא רוצה לפטר אותי, זה לא מציאותי, שדווקא אותי אני אהיה בין ה-20 שישארו שם, אוקיי? הציפייה, שעוד פעם, אנחנו מסתכלים, אני יודעת במערכת היחסים הספציפית הזו, ברגע שהסתכלתי והסתכלתי על הכאב, אז עלו, היו שם ציפיות שהן בכלל לא היו ריאליות, זה היה בתוך הפנטזיה שלי, בתוך ככה זה הולך להיות, שאם אני מסתכלת על הפנטזיה לעומת מה שקרה בפועל, לא מה שפחדתי שיקרה ובסוף, כאילו אני לא מדברת על הפרידה עצמה, אני מדברת על כל מה שהיה בזמן שהיינו ביחד, זה בכלל לא היה קשור לפנטזיה שהיה, חייתי בלה-לה-לנד, זה בכלל לא הייתה שם התאמה לציפיות שהיו לי למה שהיה בפועל, אוקיי? ואם הייתי קצת יותר מציאותית, קצת פחות האחזותית, הייתי רואה את זה בזמן אמת. אוקיי? אז למרות שזה מאוד כואב, זה תהליך שמאוד עוזר. כי אם אני רואה שבעצם הציפיות שלי לא היו מציאותיות, וזה לא ש... זה לא שכל מה שהיה, היה רמאות אחת גדולה. זה לא זה. זה איך שאני חוויתי, ואיך שאני פירשתי, ואיך שאני הלבשתי על זה דברים, זה לא היה מציאותי. מה שהיה... זה היה כאילו, עוד פעם, היה אף על הפרצוף. פשוט התעלמתי ממנו, אוקיי? ואם אני רואה שחלק מהאחריות, עוד פעם, למה שקרה, זה בציפיות שהיו לי, אז זה מחליש את הכעס כלפי מה שקרה. ואני אומרת, אוקיי, וואו, אני יכולה ללמוד מזה, ואני לא יכולה להשיב, לא אותי ולא אף אחד אחר. אז בדוגמאות שצ'ודרו נותנת, היא אומרת, למרות שלפעמים אנחנו נכנסים למערכות יחסים, אנחנו יודעים שיש למישהו בעיות, אוקיי? נגיד מישהו משקר הרבה, ואנחנו יודעים את זה עליו, ואנחנו יודעים, והוא גם מספר לנו, והוא גם אומר שהוא עובד על זה, וברור לי שעכשיו שאני במערכת יחסים הזו, אז הוא ישקר לכולם, אבל לא לי, נכון? אבל אז כשהוא משקר לי, זה... אבל אני חשבתי שאני אשנה אותו. או שאם יש לי מישהו בעיה עם סמים או אלכוהול, אז ברור שכשהוא יהיה איתי לא תהיה לו סיבה לחזור לשתות, הרי נכון? אז אנחנו מצוינים לעבוד על עצמנו, אוקיי? אז אנחנו צריכים לבדוק באמת אם הציפיות שלנו היו מציאותיות וממה התעלמנו כאן במקרה הזה. וגם, מה זה ציפיות מציאותיות? צ'ודרון מדברת על זה, שזה שזה היה ציפייה מציאותית בזמן X, זה לא אומר שאחרי 20 שנה זה עדיין ציפייה מציאותית. אז גם הציפיות הן מציאותיות או לא בהקשר, באיזשהו קונטקסט ובאיזשהו זמן, והכל משתנה. אז אם יש לי ציפיות במערכות יחסים מסוימות, שוב, זה לא דווקא מערכות יחסים רומנטיות, גם עם חברות, גם בעבודה, אני יכולה מדי פעם לעשות בדיקה של מה הציפיות שלי ואם זה עדיין מציאותי.
זה עדיין נראה לי הגיוני, הציפיות האלה. אוקיי, כלי נוסף מדבר על זה שלעיתים קרובות כשהאמון שלנו הופר ואנחנו מתאבלות, זה לא על מה שהיה, אלא האובדן של האפשרות של מה שרצינו שיהיה בעתיד. ודיברנו על זה, נגענו בזה אתמול בערב בשאלות ותשובות, אבל באמת יש פה, נגיד, באמת פרידה, אוקיי? חלמנו ופנטזנו שנחיה יחד לעד ויהיו לנו ילדים ונתחתן ואז כשהבועה הזו מתנפצת, אז אני אומרת, וואו, כל המערכת יחסים הייתה שקר, כל המערכת יחסים לא הייתה שווה. כשזה לא, כשאם אני מסתכלת על מה היה, שוב, במערכת יחסים עצמה, היא הייתה בסדר, היא הייתה סבבה, וזה שהיא הסתיימה, אז אני לא מתאבלת על מה שהיה, אני מתאבלת על מה שרציתי שיהיה ולא יהיה. אז בעצם אני מתאבלת על פנטזיה, לא על משהו מציאותי. אוקיי? ואנחנו רואים את זה הרבה בגירושים. שברגע שמתגרשים, אז זה כאילו זה אף פעם לא היה טוב. אז 20 שנה היו ביחד, ובשנתיים האחרונות יש הרבה חילוקי דעות ומריבות ונפרדים, אז כל ה-20 שנה לא היו שווים כלום, באמת? אוקיי? אז במקום זה, מה שצ'רדון אומרת זה, בוא נסתכל על הזמן שכן היה לנו ביחד, מה שכן עבד, נוכל להיות בהכרת תודה שכן היה לנו את הזמן הזה, כן הייתה מערכת יחסים, וכשהיא השתנתה, כי דברים משתנים, אוקיי? כשהיא השתנתה והיא כבר לא עובדת בשבילנו, זה אומר שאנחנו מוותרים על העתיד שפינטזו שיהיה, אז עדיין אפשר להישאר בהכרת תודה על מה שהיה. וכשאני בהכרת תודה על מה שהיה, אז זה לא כל כך מרגיש כמו בגידה באמון. כי בעצם הדבר שמפריע לי זה שהפנטזיה שלי לא תתממש. וזה משהו אחר לגמרי משאר להגיד כל ה-20 שנה ביחד היו שקר. אוקיי? זה משהו אחר. זה פרופורציה אחרת. אוקיי. שנראה לי שיש פה עוד נקודה, שיש את הדיסוננס הקוגניטיבי, שאתה רוצה להצדיק את ההחלטה שלך, זה לא רק זה שאתה מפרש משהו ואתה רוצה למחוק אותו, זה איזושהי הצדקה עצמית לפעולה שעשית. כן, וההצדקה היא בדרך כלל זה שזה היה רע מלכתחילה, כשזה לא הגיוני, כי אם זה עבד עד עכשיו, אז למה לזרוק את כל מה שהיה ולהרגיש נבגד? זה הרבה יותר, אם אני מקבלת את זה שדברים משתנים, אז זה הרבה יותר קל לי להגיד, זה עבד עד שזה יפסיק לעבוד, ולכן אני עוזבת את המערכת יחסים. ואני לא צריכה למחוק את כל מה שהיה. אוקיי. אז איך שצ'רדון מנסחת את זה, היא אומרת, זה מוזר להתאבל על משהו שקרה רק בתודעה שלנו. אוקיי? הפנטזיה הזו של מה הולך להיות, זה רק אצלנו קרה. זה לא באמת קרה. עוד נקודה שיכולה לעזור לנו זה להבין שהאבל זה בעצם התאמה לשינוי. שלמרות שאנחנו יודעות ששינוי זה חלק ממערכת היחסים שלנו, הידע הזה הוא רק אינטלקטואלי ואני כן מצפה שהדברים ימשיכו וישארו קבועים לנצח כמו שהם. אם מלכתחילה, כמו שדיברנו אתמול על זה שהכוס שבורה, אם מלכתחילה אני יודעת שאין שום דרך למנוע את זה שמערכות יחסים משתנות, אז כשזה קורה, יהיה לי יותר קל לקבל את זה ויותר קל לעבוד עם זה, אוקיי? כי הציפייה שלי היא יותר מציאותית, שהכוס בעצם כבר שבורה. עוד כלי, זה להכיר בכך שאכזבה זה חלק מהקיום שלנו. וגם דיברנו על זה אתמול שזה נורא פסימי להגיד הכוס זה כבר שבורה. אז הנה, זה גם נורא פסימי להגיד אכזבה זה חלק מהקיום שלנו. אבל אם חושבים על זה בצורה מציאותית, זה לא הגיוני, זה לגמרי לא מציאותי לחשוב שכל מערכת יחסים שתהיה לי עם הבוס ועם הקולגות ועם השכנה ועם בני זוג ועם ילדים ועם הורים, אני לא אתאכזב אף פעם.
זה לא הגיוני, זה לא מציאותי. אוקיי? אכזבה זה משהו שהולך לקרות במערכות יחסים כל עוד יש לי ציפיות. אם לא היה לי אף ציפייה, אז אני אף פעם לא אתאכזב. אבל בגלל שיש לי מערכות יחסים שמלאים בציפיות, סביר להניח שמתישהו אני גם אתאכזב. אוקיי, יש עוד. מה עוד? אוקיי, אז גם צ'ודרון אומרת, זה לא אומר שצריך לאמץ גישה צינית שאומרת שאי אפשר לסמוך על אף אחד, אלא להבין שלמרות שלאנשים בדרך כלל יש כוונות טובות, הם אנשים והם לפעמים יאכזבו אותנו. אוקיי? זאת הגישה שאנחנו רוצות לאמץ, שזה אפשרי שיאכזבו אותנו. הסעיף הבא, קצת מפחיד אותי כל פעם שאני מגיעה אליו, כי היה באחד הקורסים, כשהגענו לסעיף הזה, מישהי נורא התעצבנה וקמה ויצאה בטריקת דלת, אז אני קצת מפחדת מהסעיף הזה. אז איך אני אגיד אותו בצורה עדינה? אתם לא תברחו, נכון? אין פה דלת לתרוק, אוקיי. אחרי זה היא חזרה ודיברנו על זה ועברנו תהליך, לא, אבל עדיין, זה קצת, אני מגיעה לזה וכל פעם אני מרגישה את הרתיעה שלי, כאילו כבר יש שם את הקרמה. מה? לא שומעת. לנשום עמוק, אוקיי. אז מה שצ'ודרון מציעה זה שאפשר לשים את הסבל שלנו באיזושהי פרספקטיבה יותר רחבה. שזה אומר שלמרות שעכשיו הסבל שאני מרגישה בגלל ההפרת אמון, הבגידה באמון, זה מרגיש לי כמו הסבל הכי נורא שיכול להיות. נשימה עמוקה אמרנו. אם אני מסתכלת על כל הדברים שיכולים לקרות לי כבן אדם בעולם, דברים שקורים לאנשים אחרים ברגע זה שהם צריכים לסבול ולחוות, אז הבגידה והאמון שקרתה לי עם הבוס, או עם החברה, או עם אח, או whatever, יכול להיות שהכאב הזה, אני יכולה להתמודד איתו. יותר מאשר אם היו קולים אותי על פשע שלא עשיתי, או מגרשים אותי מהמדינה שלי, או יורים בילד שלי, או להמשיך. הבנו. מכל הדברים שצ'ודרון נתנה עד עכשיו, זה הראשון היחיד שנראה לי ישים. כן? אוקיי, אז זה רק מראה כמה אנחנו שונים. כמה כל אחד מהכלים באמת מהדהד אצל מישהו אחר. פרופורציות. כן, אז מה שהיא הרגישה זה שזה מקטין את הסבל שלה. וזאת לא הכוונה. זה לא אומר הסבל שלי לא כואב. זה רק אומר שיחסית לכל הדברים הנוראים שהיו יכולים לקרות לי, עם הסבל הזה שהוא נורא, אני יכולה להתמודד. שזה יחסי, שהכל יחסי, זה מה שזה בעצם אומר. כן. אני חושבת שזאתה, אני חושבת שאני אומרת, אולי כבר אומרת את הרשת, בעצם אני שומעה על השעות, שהשעות, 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 יכול להיות דבר לא טוב, אבל הנה, השעה יכולה לשרת. ואז כן, כן. אני מניח שהייתה שקולה או משהו כזה, נכון? סליחה? זאת שנמצא בטריקת דלת. לא, היא לא הייתה עם שקולה. לא, היה לה איזה בעיה עם מישהו בעבודה. אבל בסדר, זה הסבל שלה היה אמיתי. אוקיי? זה בדיוק העניין. כשכואב לנו, אוקיי? כשאנחנו... הכאב שלי הוא כואב. אוקיי? אני לא יכולה להגיד שהכאב שלי הוא כואב פחות מהכאב שלך, כמו שכאב שיניים שלי הוא לא כואב יותר או פחות מהכאב שיניים שלך, הכאב הרגשי שלי הוא לא כואב יותר או פחות כשהוא שלי, אוקיי? והכלי הזה הוא לא כלי שבדרך כלל מישהו אחר יבוא ויגיד, כן, אבל מה עם הילדים הרעבים בסוריה? זה לא יעזור, זה משהו שאני צריכה להסתכל בספר, לקרוא את המשפט הזה בעצמי ולהגיד, אוקיי, יחסית לכל הדברים שהיו יכולים לקרות לי כרגע, אולי הדבר הזה אני יכולה להתמודד איתו. אבל כשאתה שומע את זה ממישהו אחר, אני יכולה גם להבין אותה שירגיש שזה מקטין את הכאב שלה. הכאב שלה הוא אמיתי, היא לא המציאה אותו. אז אני יכולה לראות את התגובה שלה. אבל אחרונה ודי. יש לו משפט שיש לו נגמר שאומרת שכל
אחד שמת לילד אחד, אחד שמת לעשרה ילדים, זאת עם הילד אחד, יכולה להגיד שהילד שלה יותר...